ויהי היום, ואני סובב לי כדרך המשוררים, מחזר על הכפרים והערים, מחפש לי גבירים נדיבים בעלי זוזים, המוכנים להזמין אל חצרם משורר. אמן החרוזים, שיכתוב עליהם ובשמם שירי שבח בחנופה, על יריביהם שירי לג וחרפה. וכך, בעוד אני סובב, הולך לי בדרכים. נאי בקרבי מן הרעב מתהפכים ובטני ריקה ושוקקה, הביאו לי רגלי אל שערי עיר. והראה שם אלם, נאה, צעיר לא מבני עמנו אלא מן הערלים, מן האדומים או הישמעאלים. והוא יפה, הוא זריז, הוא כשד משחת. באחת ידו עוסקת במלאכה, והשנייה גם היא איננה נטמנת בצלחת. דדי יפת מראה, לילה חבוק, וספתי יפת תואר יומם נשוק, השוק ונשוק, מחר נזקין, השוק ונשוק, מחר נזקין. נסך לבבך בשמחות ובסיס, ושתי מן היין ומן העסיס, השוק ונשוק, כי מחר נזקין, השוק ונשוק, כי מחר נזקין. ורקוד בגיל וחפל כספוק, ודלת יעלתכן דפוק. השוק ובין השוק, כי מחר נזקין, השוק ובין השוק, כי מחר נזקין. ואם אופרה לך לא תזדמן, מצא לך אופר צבי החן. השוק ובין השוק, כי מחר נזקין, השוק ובין השוק, כי מחר נזקין. השוק ונשוק, שפה ברוק, וכך למנה חזה ושוק. השוק ובין השוק, כי מחר נזקין, השוק ובין השוק, כי מחר נזקין. השוק ובין השוק, כי מחר נזקין, השוק ובין השוק. מה לך אישי כי תשפיל עיניך כדרך הביישנים והענבים? אמנם לא שמעת מימיך שירי חשק ועגבים? והרי ציקלונך מעיד עליך כי גם אתה מן המשוררים היודעים כל חוכמה ומזימה. אמנם לא כתבת עד כה שירי יין וזימה? הישמעאלים שיריהם באהבים ואגבים, האדומים במלחמות ונקמות, היוונים בחוכמות ומזימות, ההודיעים במשלים וחידות, הישראלים בשירות ותשבחות, לאדוני צבאות. אינך מבני הישמעאלים ולא מן האדומים, אלא מן העבריים, הצנועים והתמימים. אמור לי, ידידי ירא שמיים, אין ליהודי עיניים לראות את היפות העוברות בשוק ונושאות את אשכולותיהן במות בשניים? אמנם לא תשאף ריח בשמח של אופרה ממרחק, אם ידגדגוך, הלא תצחק. ובחושבך על משכבי אישה, אמנם אינך חש פתאום כי קשתך הנחושה, וכולך לפתע כתומר מקשה. ובראותך הילד חן הרוחצת בנחל, והיא עירומה ונבה, אמנם לא תחוש לפתע כי קמה אלומתך וגם ניצבה. בשר ודם אנחנו, ככל הברואים, ואת תשלח בנו היפה חיצי עניה, גם ליבותינו מחיצי החשק פצועים, אך אל לנו לזמר שירי תאווה הוללים כדרך האדומים או הישמעאלים. שירינו כולם שירי תואר ותום, תפילות ותשבחות לאל שבמרום. ואולי שפתכם השפה העברייה שפה דליים וענייה? עצור ידידי, אמנם היום נראית שפתנו כעלובה שבלשונות, אבל היו ימים בהם הייתה מלכה בין שפחות, שרתי במדינות. וכל מליצה נאה אשר תתפארו בה אתם בשירים, תאמר, גונוב גונבתי מארץ העברי. אל ישכח ידידי את דוד המלך, אשר ימיעים לנו משיריו, את שלמה בנו אשר בא אחריו, ושירי אהבתו לשולבית, הלא הם חקוקים על כתר השירה, עולמית. שלמה המלך, הוא כתב על שולמית היפהפייה, ולזו גופרים תאומי צביעה. כן, כתבתי על כך פירוש רב כישרון. שני האופרים הם משה ואהרון. כך, הבט באופרה נטויית הגרון ואמור לי, מי משה ומי אהרון? כן, לא היה שיר אשר לא כתבנו בשפתנו. עד אשר גלינו מעל לבתינו, ישבנו גם בכינו, תלינו כנורותינו. ואיך, איך השיר שירי יין ואגבים כדרך בני אדום וערב, כאשר ליבי במזרח? ואנוכי, בסוף מערה. קום, המשורר רבה עליליה, קום, הראה לכל את גדולת הלשון העברייה. קום, אזור חלציך כגבר, כי יבש חציר, גבל ציץ,
אחותך היא השפת עבר. צדק תופרה יפה, כי את בחמודותייך עציץ. ראה בעליל, כי עוד לא יבש כל חציר, עוד לא נבל כל ציץ. הידד. ליבי נאור בקרבי בשומי יופרה, תקרא אחריי. הידד, עד ראיתיה. תיקח ידי, תשים בתוך חיקה, תאמר לי. הידד. הידד. זה אתה היה גוזל רך, מדולדל איברים, וכבר ומלא עבר כאן שרים. אם כך, הבה נערוך בינינו תחרות, כדרך המשוררים. אמרי לנו הצביעה, למי משנינו נפשך הומיה? חי נפשי, איך אבחר רק אחד משניכם החושקים? אחלוק את גופי לשני חלקים. לא אוכל לתת את שניהם לשניכם, על כן, אזור המותניים יפריד ביניהם. וכל אחד מכם יבחר ויגזור. מעל האזור או מתחת לאזור? גולות עיליות או גולות תחתיות? באשר תבחרו לכם יהיה למנה. אני הוותיק, אבחר ראשונה. במה זה אבחר? מי יעזור? מעל האזור או מתחת לאזור? בירותי את חזה התנופה שהונף והורם אומר, זאת הארץ נשבע אדוני לאברהם. אך בירותי את שוק התרומה, ארצה לרדת מטה, לשאול דומה. לאן הוליך את מבטי, תחילה אשא עיניי אל על, רומז גן עדן לקראתי, מהר גריזים והר עיבל, גולש למטה מבטי, גם שם המתיני יניר ככה, ברכות שדיים לראי ולי, מתהום רובצת תחת. יפה דודי, יפה זימרת. ואתה עצבי אכן במה בחרת? אינני מן הנמהרים. אשא עיניי אל ההרים. בספר דניאל אשר בתנ"ך נזכרים העבדים מישך ושדרך. ובהביטים מעל לאזורך אשאל, האם אין זה מישך? האם אין זה שדרך? אשא עיניי אל תאומי הצביעה והנה, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. בגיל אשלח ידי אלדד, ופי ישמח לנוק מידד. וזה הצנוע חושש מנשים, איך זה הפכו גדיים להתיישים. בחרתי כל אשר מעל לאזור, ובו אמצא לסבלי מרפא ומזור. חשקך צבי אהבים את ליבי מיד קנה. את האזור שעל מותניי לארץ אוריד נאמנה. וכל אשר ממעלו לחיי במתנה. לפני שעה קלה הטיף לנו הדוד ליושר ומוסר, צניעות, פרישות ועוד. אך מה מהר לשקוע? ומה נחפז ללמוד? לשיר שירי חול התחלתי. הקיצה שפת עבר אשר נרדמה. מכל מלמדיי השכלתי. אך ממלמדותיי פי כמה וכמה. ואתה הוכיח לכל העמים, ומגדול ועד קטן, כי גם בלשון הקודש לכתוב ניתן. על גנות ופרדסים, וערוגות הדסים, ונטפי רסיסים, וחוסות הסיסים, ושירי ידידות, ושידה, ושידות. עניינים ערבים, ותענוגי אהבים, ושירת אגבים. והכל במליצות נאות ובתולות אשר לא היו לאיש בעולות, וזר לא עלה על יצואן, ושום משורר לא ידען. כי אם קצרה מעט לשוננו, ויש בה מן הדלות, בשל חטאינו ובשל הגלות, תמיד בכתבי הקודש נמצא פסוק יפה וממולח, להקמנו מעט ולחפצנו יצלח. אז ידעו כל העמים כולם, כי יבש ציץ נבל חציר, אך שפת עבר חיה לעולם. רבות נתנו דעתם הקדמונים, מי
אשת חי למשמחת לב בעל ובנים. אבל איך נראתה, איך נראתה אותה אשת חי יקרה שרחוק מפנימים נכרה. אמנם ייתכן שבעלה התנחם בהבל היופי ושקר אחר. ואולי הייתה כאורה ולא תואר לה? לכן בטח בלב בעלה, כי מי עוד יאמר לה, בואי קלה. אך שלמה המלך, בשיר השירים, נתן באשת חיל סימנים אחרים, ותיאר את יופייה ותאומי הצביעה, צווארה, שיניה וחמוקי ערכיה, ואם נקרא בעיון את כל הפרקים, נמצא בהם סימנים מובהקים לאישה יפה, המסעירה לב חושקים. וסימנים נעימים ורבים ממש, לא כמו סימנים דצח, עדש. איזו היא האישה שכל גבר חושק לטפס במעוזה? השמנה היא מרזה. יפה. אבא נחבר פה שירה חדשה על 33 תנאי היופי של האישה. ואישה אשר התקיימו בה כל 33 התנאים, כל התומך בה מאושר, ולמחזיקים בה היא עץ החיים. אשר כל אלה לא תסולה מזהב ברביים. שלושה ארוכים, שיער ארוך והידיים והשוקיים. שלושה קצרים, אוזן קצרה ואף קצר והשיניים. שלושה רחבים, מצח רחב, חזה רחב והירכיים. שלושה דקים, שיער ראשה, האצבעות והשפתיים. שלושה צרים, רחם צר והזרועות וירקתיים. תנאי היופי של האישה, אחד ועוד 32, אישה אשר כל אלה לא תסולא מזהב ברביים. שלושה עגולים, סנטר עגול, חזה עגול ועגבותיים. שלושה לבנים, צוואר לבן, ידי שנהב והשיניים. שלושה אדומים, שושן לחיה, שפתיים דם והשדיים. שלושה שחורים, גבות שחורות והשיער והעיניים. שלושה קטנים, פה ואף, ופה נוסף בין הרגליים. תנאי היופי של האישה, אחד ועוד 32, אישה אשר כל אלה לה לא תסולא מזהב ברביים. תנאי היופי של האישה, אחד ועוד 32, אישה אשר כל אלה לה לא תסולא מזהב ברביים. שלושים ושניים תנאים, מיד לעין מזדקרים. והשלושים ושלושה? בחדרי חדרים. איי, איי הצביעה היפהפייה של זה אתה במו עיניי ראיתיה. ביקשתי את שאהבה נפשי. ביקשתיה ולא מצאתיה. מדוע זה נפלו פניך היום, ואינם מליזים כתמול שלשום? ליד הנער עברתי, בדרכי לביתי. הצצתי במים בבבואתי. ולפתע גיליתי בשערי השחור כעורב, שערה לבנה כנוצת היונה. שערת סיבה ראשונה. שמע ידידי להצעת ידידך. תלוש אותה ולא יבדה סודך. שער סיבה בעודו יחידי עלי ראשי, תלשתי הוא בידי. השיב לי השיער, יכולת לי בעודי לבדי, אך מה תעשה בבוא אחריי, גדודי? אה, בית בקופסות! מנעים ונעימים עקוזיהן גם שדיהן, אה? מי יתנני סדין ותשפשפנה ותקרצפנה גם אותי בין ידיהן. כי
לראות ענבים ומצאנו באושים. קיוויתי למשפט והנה ספחת. כי אין העליונים אשר למעלה יפים כתחתונים אשר מתחת. הרי אלו יפות הבשר והבריאות אשר בנעורנו היו על כתפי הזמן נשואות, ושרנו להם את שירי אהבתנו, ועל ערבים בתוכם תלינו כנורותינו. והיו יפות כאיילות, וזקופים שדיהן כמגדלות. לא נראו כמותן כל הצביעות, לא הוצרח לצוות על העריות. הבט בה. פעם הניבו אשכולותיה ביקורי ענבים. היום היא טובה לתלותה על ענף להבריח זאבים. תמה אני איך בין הגבירות התייצב, ולא תשכון עם האכבר, החולד והצב. מומים יש בה, תלעה כל השול לספרם. חי אני, אם יראו האמתים, יברחו מקברם. בנעוריה הייתה כתמר, חשקתי לעלות בסנסיניה, היות פרעוש למות בין ציפורניה. והיום תהרוג היפה בעיניה, לו ראה אותה השטן ברח מפניה. בנעוריה לו ראה אותה משיח, משוחה בבוסם המור, היה בעל סוס. לא על חמור. אמנם כחש בשרינו והלכנו כדור אני, אך גם אתם אינכם צעירים עוד. זקנתם. והזוקן על גביכם חרש תלם ומענית, וחלודה עלתה על החיים. מצרותינו יש לנו רב, לכן חברתכן לנו לא תערב. אם אתן למזרח, אנחנו למערב. היום עליי אתה שוחק ורוקק, אך יום יבוא ולי תזדקק. זקנתי דוד, אך גם זמנך אינו צועד אחורנית. ראשך ילבין ועל גבך יחרוש הזוקן מענית. לא עוד תשלוף את גדעונך בתחלית הזחנית. בודו של גבר כמקדל, אחוי ליום בו ידודל. איי, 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 אבוי ליום בו ידודל. אבל אם אמנם חלפה עליי שנה ועוד שנה, וקמת ראשון צץ ועלה על פניי, אבל כוחי עדיין במותניי. בגילך רצויה מעט ענבה. אין אישה בחלד אשר לא אוכל לכבוש את לבבה. האמנם? אמנם. ישנה עלמה אחת, טובת מראה וצנועה, והיא בתולה איש לא ידעה.
מליבה, קשוח, מלב כל היעלות אשר ידעת. והיא כגן נעול, סגור תחתיה, חתומה מטה. נפלא, היה היא הצנועה. אהבתי לכתי במדבר בארץ לזרועה. אם תחפוץ לראות היעלה ותפארתה, הנה יוצאת יום יום ועולה בית תפילתה. בית תפילתה? השכם בבוקר, ושם תראה זו הרפעתה. אך הזרתיך, איש לא יוכל כשי אורפה לנצח. אמרתי, אין אגוז אשר לא אוכל לפצח. כל הלילה עין לא עצרתי. עם שחר לקום השכמתי, ישבתי פתח השער, והנה צופיה. הנה היא באה, היפהפייה. אויה, כי פגעו במלאכי אורה, פילחו את כבדי חשמלי זוהרה, אקרא לשם המקום תבערה, ברוך בורך, אשר יסד בספירים האדנייך, החבירו שמש וירח אל מול עינייך, לא הוגד לי גם החצי מאדנייך, אמותה הפעם אחרי ראותי פנייך. אם תורה בעל פה איננה עוזרת, אני אעשה זאת בכתב. אשלח לה איגרת. אכתוב לה מליצה נמרצה, אשר בה תגיד דפשי את כל חפצה. בוא נער. קח זאת לגבירה, וכו תדבר. ראש משוררי הזמן, על אהבתך זאת המגילה חיבר. מה בצע בידייך גלילי זהב, אם לא תחבקי בם חושק אשר אותך יאהב? ומה חפץ באודם השפתיים, אם חושקייך ישכבו בין המשפטיים? מה נופת תיטופנה שפתותייך ואין נושק? מה חפץ בלחייך ואין חושק? ומה בצע בריח אפך כתפוחים, אם את כאן וחושקייך תחת אחד השיחים? תחת אחד השיחים. ומה לחמוקי ירחייך הנפלאים, אם לא תתני ביניהם מרבץ לצבעים? ומה בצע בבטנך ערמת חיטים, אם את בגלגל וחושקייך בשיטים? אל תתעללי בי, כי קצרו שנותיי, ריביתי האדמה ודמעותיי, לא אמצע שלום בחילי, שלווה בארמונותיי, עד אשר לא אראך מעליי או מתחתיי. נא, מה אמרה הגבירה? היא סגורה ומסוגרת כעיר נצורה. אין יוצא ואין בא, כדרך הנזירות. וכל הליכותיה צנועות וטהורות. ולא רק בגדי נזירות, גם רוח נזירות היא לובשת. ומתומת הזמן והבלי העולם הזה פורשת ומתקדשת. והיא כקורא את המגילה, על האשן באפה... מה אמרה? אמרה, השולח זאת האיגרת תסבח הרפה. זה הכל? וגם עשרה בידה איגרת כתובה במועדיה. וביקשה כי לא תוסיף עוד לחלל את מועדיה. אני בצל היכלי מסתופפת, בחלון ביתי בעדש נבי נשקפת, ורוח אלוהים על פניי מרחפת. קצתי במחמדי הזמן, ולישועת הנפש קיוויתי, ולא עלה בליבי חשק ולאהבה לא ציוויתי. והנה יד זדים שלוחה אליי, תלחצני, ושירים מרגו אצבעותיה, יסערו להפיצני. דע לך, כי ליבי כהר ציון לא ימות לעולם, ולשב יתנו עליי שיריך המיית קולם. תנה לך ממני, על ימין או על שמאל, כי מה יתרון לך? לרוח תעמול, כי ליבי לחשק ילעג, אכזר ולא יחמול. כי לעולם לא תאכל מפרי מגדיי, ורק לריק תחלום, כי אתן לך את דודיי.
ואם רעיונותיך ויצוריך יוקדים מבוארים כמראה הלפידים, קח לך אשת זנונים לזנוניך, ושם תיתן את עיני אמניך. הובשת היום פני החושקים והחלמת לכבוש את לבבה. חלום נאה חלמת, המור אמרת כי תוכל לה על נקלה, ואתה הם בפיך מילה. אם האיגרת איננה עוזרת, אכבוש את הגברת בדרך אחרת. ישנת, ישנת. אם קולי לאוזני הקשה, היה אתה לי לפה כהארון למשה. ישנת, אני נאור ונודד, ומתנמם סביב ביתך עדינה. ישנת, אני סלעים נתנת במחוביי, ואחשיך הלבנה. ישנת, וזיו מראך ישודד, ממדות עיניי תנומה ושינה. כי אם תרצי בי, תחיה הנשמה, ואם אמות את לבד, אשמה. כי כל עוד את רעננה כסמורה, וכל גופך אשכולות ענבים. וכל עוד את השושנה השמורה, כל עוד רוחך וקולך ערבים. או מדוע את צוררה ומורה, במקום לטעום נפלאות אהבים. כי עוד מעט תלבינך אסבה, ובין דודים את תבקי עצבה. אוי זכרינה, כי מאפר יסודך ולאפר תשובתך בסופך. ואיפה אז יהיו יופייך והודך, ואותו לה ורימה בגופך. לו נתת לו רק רמז קל לדודך, אז בחיה הוא הופך והופך. לו רק טעם מדפשי ומתקי, כי את נשארת עד עולם בחיקי. סור מעליי, איש חרמי, שואל קטן המנסה לחבל בחרמי. הסר מעליי המון שיריך, והמיית נבליך וזימת נחליך. כי את עיני עם חייבי לא אשכך, ומאשר חנני הזמן לא עניקך. סורה ממני, אתם ממני אורח, כבדו עליי דבריך, היו עליי לתורך. ואתה אמרת בלבבך, השמיים העלה על נקלה, כי כל הנשים דעתן קלה. אך דע לך כי יש הבדל בין הצביעות, ולא כולן פזיזות ויצעניות. הפעם פגעת ביעלה, לא תאספנה במחמרתך, ופגשת בצביעה אשר עליה לא תהיה תפארתך. ואתה סור מעליי, איש חדל אישים ונבזה, ואל תוסיף דבר אליי עוד בדבר הזה. היהו אלכסנדר הגדול, המתרברב בחיבושים. איך נפלת משמיים הלל בן שחר? נגדעת לארץ, חולש על נשים? אמנם רעיונותיי נחלשים ורפים, אך ישנה אישה אחת העוסקת בכשפים. היא תיתן לי פתח תקווה בעמק האחור, והיא, היא תטה את לב הגבירה לאחור. אתה! על חטא שחטאתי לא עוד אנוכם. סלחי לי, מודה ועוזב ירוחם. אך לזכר ימים שחלפו כעשן, עזרי לי לקטוף את הפרי העקשן. ראו, ראו את
מי הוא הביא. הביטו בה, ניצוצי החשק הפפואה וחשמלה היא כמעט שרפואה. כי החשק עשה בה שפטים גדולים ולפתע ניצבו בה כמו נד נוזלים. אויה, כי עייפה נפשי להורגים ואני לא טעמתי טעם אהבה בתענוגים. מי ישלם לי את הניחומים על אובדן ימי העלומים? ארורת היא הגאווה אשר התאט את נפשי הרכה והטובה. חושו בואו אש ושביב, כי לפתע אחז בי האביב. הרוני נפלאות החשק אשר אמרתם והחמודות אשר עליהם סיפרתם. הרי שמעת במאוזניך, קום ברק ושווה שבייך. קום וטיפסת בגבעת הלבונה ובהר המור. קום ומשכת בהר תבור. אוי לי, כי הלכתי לבית הנזירים אשר לא ידעו דרך האופרים, ושם שכבתי לבדי למעצבה ונפשי בוערת כלהבה. ואני בבית המנזר זה 20 שנה, ועוד לא לקטו מלחיי שושנה. פרחו גפניי ואין לוקט, הבשילו אשקולותיי ואין סוחט. דודי, צפנתי לך חשק נמה, הענק לי כל מה שגזל ממני הזמן. הנה גופי תמון חשקך בחובו, ואלך את שוקתו ואתה תמשול בו. לא אשאל, לא אתנגד ולנוס לא אנסה. כתוב וך ישר בעיניך לעשות בי עשה. אבל
אבל היכן נוכל למצוא מסתור מן ההמון? יש חדר קטן בראש המגדל, מתחת לפעמון. בראש המגדל? אבוי לדאגה. אך אשרי הזוכה לעלות ממדרגה למדרגה. ואם שם למעלה אזכה במכמני הצביעה, הייתה זו עלייה לצורך עלייה. אמנם על שפתיו שיר מזמור למנצח, אכל התהלל חוגר כמפתח. אוי, יקי, החזוני צירים וחבלים. בכל איסוריך אמור הבל הבלים, כי כאן בצל סתר מרומים, חבלים יפלו לנו בנעימים. ילך הדלי אחרי החבל. עוד מעט נפרוט עלי עשור ועלי נבל. מה זה? רעה מן השמיים? הפעמון מצלצל? אין זו שעת צהריים. מה זה תוכל, אדוני, ולמה תצפה? בוא והענק לי מזור ומרפא. הפעם מדוע זה תעמוד בידך תקצר? ומי שעמד לאבותינו ולנו במדבר לא יעמוד לך? החרס נשבר? איילו לבך? האתרוג פגום? ולמה לא תאמר לו מפני שיבה תקום? דודי, מה לך כי אתה מתגושש? הנה כל הארץ לפניך. קום, רש! מי יגרע רמה למילטה זוטרה? ואתה נורה ושרף לחוטרה? ואתה תורה ושאתה למאיה? ולא יקום פורקן משמיה? אגם ארז הלבנון נשפל ואישה? איפה לא יבחה? לא תשמח. עד מתי יש קו כאבן שאין להופכין? חשבתי דיין, והנה אלת דיין ולית דין. אם אלה המשוררים, טובים מהם הנזירים. לגלגת על זקנתנו ועל זוקן ושיבה, ואתה דודי התצלח עוד לאהבה. אתה, היושב בסתר עליון, המקימים מהפרדל, מהשפוט ירים אביון, שלח אליי, שלח אליי ישועה ביד שרף או שליח, ואת צמח עבדך הכושל, במהרה תצמיח. זקנה אכזריה, מליד עודים עוד מצביעה, צרה, צוקן על מצחי ולא אחשוק עוד הראיה. זועק, ראיתי והולל, איך נעלמתי דומיה. הרים טיפסתי ופתאום ארד לשאול התחתיה. עמי ימחה מעל פניי את עיני הבוכיה, כי לא אוכל עוד לנשק ולחבק חק נוכריה. גם אם אראך על הגג בת שבע רוח הצעריה, שוב לא אחשוק חזה בשוק, לא אקנה באוריה. חלב, עוני ופגיוני החליט פתאום אויה אויה. אני
איש חפצה לחתו אבל אין כוח בגבייה מלים ולחשק יעלות גם אם תסכים היפהפייה לא עוד אוכל לחשוק לנשוק כי בי כפתה שלהבת יד יזכור גבר כל ימיו, כי למוות הוא שלוח. גם עת נדמה, הזמן עומד. חולף הזמן לא עם הרוח. ובטרם ידע כי בטל קורבנו, הזמן, הזמן עורף לא פונה. לכן אל תאמר, כשיפנה אוהב, שמה לא תיפנה. חושקים בחשוקים חשוק ונשוקים אחר נזקים חשוק ונשוקים אחר נזקים כי הזקנה יופייכם תבלה ומומיכם תגלה חשוק ונשוקים אחר נזקים חשוק ונשוקים אחר נזקים אל תגששו כסומה בערובה הזמן קצר והמלאכה מרובה חשוק ונשוקים אחר נזקים חשוק ונשוקים אחר נזקים אגוב עכשיו ותהנה שמה מחר לא תיפנה חשוק ונשוק כי מחר נזקים חשוק ונשוק כי מחר נזקים